איפה אנחנו מנחים הזו בתקופה הזאת של הקורונה? חיים עם אמונה? צריך לחיות באמונה. לדעת שהכל מה שהשם יתברך עושה לטובה. אבל זה לא לטובה, אנשים אומרים לך. אז אין לך אמונה. מה זה אמונה? בואי נגדיר אמונה. מה זה אמונה? אמונה זה משהו שאני רואה? זה לא אמונה. חבר'ה, אתם מאמינים שזה ספר? כן. אתה מבלבל את המוח. צריך להאמין. אתה רואה שזה ספר. אתם מאמינים שזה מיקרופון? כן. אתה לא מאמין. אתה רואה. אתה מאמין שיש לי מיליון דולר בבית? או. זה כבר צריך להאמין לי, כי אתה לא רואה. אבל גם זה עדיין לא אמונה, כי זה לא מחייב אותך בכלום. אמונה זה משהו שמחייב. אחים יקרים, אתה יכול לראות בעין שלך משהו שנראה לא טוב, אבל צריך להאמין שכל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה שהשם יתברך עושה הכל לטובה, כמו שחז"ל מספרים על רבי עקיבא, שהלך בדרך ולקח איתו שלוש דברים. לקח איתו תרנגול ולקח איתו נר, לקח איתו חמור. חמור נרכב עליו, תרנגול שהעיר אותו בבוקר להתפלל, שהוא לא ישן כמו אני לא יודע מה. כמו להתפלל. שאנשים ישנים כמו פגרים. אני חושב שבבוקר הם לא יכולים לברך ברכת המחזיר השמות לפגרים מתים, כי הם נשארו פגרים ומתים. הוא נשאר פגר והוא מת. מה זה אתה לא קם להתפלל? קום! זמן קריאת שמע, זמן תפילה! היי רבי עקיבא לקח איתו, אומרים חז"ל, תרנגול. חמור נרכב עליו, תרנגול שיהיה אותו בבוקר ולקח איתו נר, כדי שיוכל ללמוד לאורו בלילה. הגיע רבי עקיבא ליער, הוא רוצה ללמוד. באה רוח כיבתה לו את הנר. טוב, אמר כל מה, אמר כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, כל הטובה. לאחר מכן בא חתול וטרף לו את התרנגול, אמר גם זו לטובה. אחר מכן בא אריה, טרף לו את החמור, אמר גם זו לטובה. כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. רבותיי, תגידו, זה לטובה או לא לטובה? איזה טובה, היה לך נר, הבאת אותו במיוחד ללמוד, אתה לא יכול ללמוד תורה, איזה טובה יש. איזה טובה, בא חתול, לקחת את התרנגול, איזה טובה, אין לך מי שיהיה אותך בבוקר. איזה טובה, היה לך חמור, רכב על הצרכת ברגל עכשיו, עם כל המטען שיש לו על החמור. איזה טובה, תגידו לי אתם, איזה טובה אתה רואה. באלה, תגיד, דבר אחד הלך, הכל הלך, לא נשאר כלום, הכל לקחו לו. כאילו מישהו מתנכל לו פה, זה נראה כאילו מישהו מחפש אותו. הכל הלך, גם זה, גם זה, איך זה? נר, תרנגול, חמור. ראשי תיבות חתן, אה? חמור, תרנגול ונר. הכל הלך. אבל אם רבי עקיבא אומר, גם זו לטובה וכל כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, אז הוא חי את זה. מה קרה שם באמת? מספרת הגמרא, מספרים חז"ל, שבאותו הלילה הגיעו לאותה עיר שודדים והרגו את האנשים. שדדו אותם ובזזו אותם. אמר רבי עקיבא, תראה, השתבח שמו לעד. אם הנר היה דלוק, היו רואים שאני פה, היו באים אליי גם כן, הורגים אותי. אם החמור היה פה, החמור היה נוער, היו יודעים איפה אני. אם התרנגול היה פה, היה קורא, היו יודעים איפה אני. השם לקח את כל אלה כדי שאף אחד לא ידע איפה אני נמצא. רבותיי, אנחנו לא מבינים באמת מה טוב בזה. קורונה, מה טוב בזה? זה רע! אין רע יורד מן השמיים, הכל לטובה.